היי לכולם, כאן ארי שוורדלין. היום אנחנו נלמד לנגן את השיר בדרך הכורכר של אריק סיני, ונתחיל. אני חוזר בדרך הכורכר בחיתולי אותו מסלול מוכר, ושוב נדמה שזה אותו צרצר שם מתחת שיח הצבם. שני הברושים בשער רק שורים על סף הבית של אמי, ועל עמוד בטון טבוע שמי שרשמתי פעם בעצמי. בריח מלונים עם דבק קורנים, נופל כבד כמו השנים, אבל תמיד מסביר פנים. אוקיי, אז נתחיל ממטר שלישי, שריג תשיעי, תו מי. מי רה, לה סול, ומטר ראשון זה הפתיח, כשהליווי שלו הוא טנם טנם טטינן. אקורד די מינור, ג'י, איי מינור, ואז יש לנו אקורד די 9 ו-F. די 9 זה שריג חמישי, מטר חמישי, אצבע שנייה, אצבע ראשונה אנחנו שמים על שריג רביעי, מטר רביעי, שריג חמישי, אצבע שלישית, ומטר שני, שריג חמישי, אצבע רביעית. דרך אחת לעשות את האקורד, דרך שנייה זה פשוט מטר חמישי רביעי ועם אצבע שלישית ברה על שריג חמישי. אז יש לנו מסיימים בסי. זה הפתיח כמובן על והשיר מתחיל באקורד C. אני חוזר בדרך E מינור, אחר כך C7, D9, ואז B במול מינור, F, C, 3 רבעים על C ו5 רבעים על A מינור, D מינור, B במול ו-G. אני חוזר בדרך E מינור, C7, D9, B במול מינור, C, כאן יש C 3 רבעים, 5 רבעים על A מינור, וככה D מינור, אותו דבר, בני הברושים בשער
פזמון וריח, אקורד C, מז'ור, וריח, בי במול, F, C, וריח, מלוני, בי במול עם D, וקורן עם C, ואז כמו האקורדים של הפתיחה, נו, D מינור, G, A מינור, D תשע, תנינה, F, תנינה C. זה כל הקטע. וריח מלוני עם D וקורנים, נופל מינור G, A מינור D תשע, תנינה עצירת זה כל השיר. יש איזה מעבר אחד נוסף ששם נכנסים עוד כלים, מין כזה על C7, ומסתיים ב-G7,